רוצה הרחק ממנה, הנה אנחנו מקליטים אלעד. הוא רוצה נהדר, הרחק תודה. ממנה, הוא גר בגולן, איפה בגולן אלעד? במושב יונתן, ליד קצרין. כן, זאת אומרת בדרום הגולן, לא בצפונו, נכון. מקום מאוד מאוד יפה. אנחנו קצת מכירים מזה שאנחנו כותבים לפעמים באותו עיתון ומשתתפים בכל מיני פרויקטים, למשל מה הספר הכי יפה באלף שנים האחרונות ודברים נכון. כאלה. אבל כמובן שלא זאת הסיבה שבגללה אני הזמנתי אותו כי אני במסגרת החיפושים שלי אחרי סיפורים יפים, אני נתקלתי בסיפור שלו מתחת לכרית שראה אור בגיליון האחרון של המוסך או בזה שלפניו, אני כבר כן, האחרון של אוקטובר. האחרון של אוקטובר, ועכשיו אנחנו נקרא אותו ואחר כך כרגיל אנחנו נדבר קצת עם אלעד. אז בואו נתחיל, בסדר רייסה? כן, כן, יאללה. מתחת לכרית מאת אלעד נבו. בלילות אני מטייל ברחבי הבית ומספר סיפורים. כולם כבר ישנים, אבל הסיפורים מסרבים להסתיים. עוד דובי שנשכח מאחור, עוד ציורים שסגורים במגירה רחוקה, שיניים שנשרו. רגע, סליחה. נתחיל מההתחלה, בסדר? זה רק היה שתי שורות. מתחת לכרית, מאת אלעד נבו. בלילות אני מטייל ברחבי הבית ומספר סיפורים. כולם כבר ישנים, אבל הסיפורים מסרבים להסתיים. עוד דובי שנשכח מאחור, עוד ציורים שסגורים במגירה רחוקה, שיניים שנשרו ומוחבאות מתחת לחרית מאולתרת, עוד דלתות שמחכות להיפתח. כל פעם הילדים מבקשים ממני עוד סיפור לפני שהם נרדמים, אבל כבר מאוחר. כשהעיניים נעצמות, הסיפורים לא באמת נגמרים. הם ממללים את קולם חרישית. תמונות בלי מילים רצות מעצמן בלי להסתיים. הבית ריק ומלא באותו הזמן. אני יודע שהם שם בחדר ישנים. מדי פעם אני נכנס אליהם, מפלס את דרכי בין המשחקים על הרצפה, וצופה על חלומותיהם. מנסה לרגע לראות איפה הם מהלכים, היכן הם מרחפים, במה הם נאחזים. אחרי כמה שעות הם מתעוררים, כל אחד בזמנו עושה את דרכו אל השירותים, מדליק אורות, עיניים מצומצמות. אני איתם עד שהם מסיימים ומלווה אותם חזרה אל החדר. בכל פעם דלת נפתחת רק במקום אחד. אני חוזר אל המיטה ומנסה להירדם שוב. העיניים נעצמות ושוב מופיעים הילדים שנעקרו. הם רחוקים ואין להם כרת. בימים הבכור נעשה פתאום בלש. תוך כדי התארגנות הבוקר הוא חושף, בדרך אגב, שמרתי שן מתחת לכרית שלי חודשיים בלי לספר לכם, ולא קיבלתי שום דבר מהפיה. הוכחה ניצחת, קשה להכחיש. מתי זה היה? אני מחפש מילוט. בקיץ? נו ברור. הפיה הייתה בחופש. בסדר אבא, בסדר, הוא נועץ מבט. אנחנו כבר יודעים את האמת. רק מי שמזכיר לכם מקבל הפתעה. אבל ממלכת הפיות ממשיכה לפעום ברחבי הבית. הם מסתובבים עם פה מתנדנד ומצפים לנפילה. בבוקר הם קמים ואוחזים בקסם. בפעם האחרונה השן של הבן השלישי סירבה ליפול. כבר צמחה חדשה תחתיה, אך הישנה סירבה להיפרד. בכל יום הוא מקבל כמה מכות בדיוק בשן. הוא בוכה והיא עומדת בשלה. עומדת ומתנודדת. באותם הצהריים קיבל עוד מכה, מהראש של אחיו, וירד דם, והוא בכה עמוק והתפלל שהשן כבר תיפול. מרוב כאב הרצנו אותו אל רופא השיניים, שקבע, צריך רק עוד קצת חיוך וסבלנות. ואכן זה קרה בערב, עם הלחמניה של הארוחה.
בביס השלישי השן כבר הייתה בחוץ, והחיוך המכוער מילא את פניו. הוא אחז בשן כמו קמע, הכניס אותה לשקית קטנה וטמן אותה מתחת לקר. בלילה אנחנו נצמדים למרקע הרועם, מחפשים מילים בטוחות להניח עליהן תפילות חנוכות. כתבים מדיניים מדווחים על מגעים, וכל שם ותמונה שלא עוזבת. לאורך היום אנחנו מתווכים לילדים כפי מידתם, מנסים להכיל את מה שניתן מתוך הבלתי ניתן להכלה. הם מקבלים את המצב בכניעה וחוזרים אל היד המסיעה מכונית על הרצפה. בוקר אחד סיפר הקטן שחלם שחוטפים אותו. הייתה רשת פרפרים גדולה ותפסו אותי בתוכה. הוא פקח עיניים מבוהל, עצם אותן וחזר לשם. הייתי עם הרבה דובים חמודים ששמרו עליי. בבוקר חיבקתי אותו חזק ולא הרפאתי. בלילה הבא כבר הייתי לצידו לא עוזב. יושב ליד המיטה ומביט בו. בודק שהוא לא נעקר ממקומו. פעם התווכחנו, אמא שלהם ואני. אחרי שהתחילו לחשוד במקור ההפתעות של הפיה, חשבתי שלא צריך להתעקש על מוצאן. להגיד שזאת לא הפיה? מה פתאום? איך אפשר? התרעמה. למה להתעקש על קיום של קסם לא מוכרח? הקשיתי. הם עלולים לחשוב שכל דבר נסתר שלא רואים הוא בדיה. בגלל קסם גחמתי האמונה תסדק לנצח. בחייך, היא רגזה. שום דבר לא ייפגע. פיה מגיעה ומניחה הפתעות מתחת לכרית. אין דבר פשוט מזה. זה בכלל לא עניין של אמונה. והנה הם בלשים קטנים, פקחים קטנים של רציונל, נאחזים בחלום כמו ציפה של כרית. צומחים להם ממתקים מתחת לקר, והם נושאים עיניים השמיימה מבעד לחלום. בבוקר הדבר הראשון שאמר היה, הפיה לא הגיעה הלילה. תן לי לחפש אם אני זקה מהסלון, אולי זה נפל ולא שמת לב. היא אספה מה שמצאה בארון, הכניסה לשקית וטיפסה אל המיטה בחדר הילדים. אני רואה את זה מאחורי המיטה. והילדים קופצים, אבל תצאו שהמיטה לא תקרוס עליכם בטעות. אמא הניחה בידו את מנחת הקסם. הוא פרס לפניו את השלל שנמצא באורח פלא כשלא היו בחדר. מארז סוכריות וחטיף שוקולד איכותי. אבקת פיות פזורה למכביר. רק האחים רטנו, דרשו שיחלוק איתם. אתה חייב, למה שלא תיתן לנו גם? ככה זה עם הילד השלישי. גם קסם נהפך לבית דין. אך הוא עמד על שלו והם זעמו. אנחנו יודעים שזה אתם הפיה, הטיחו בנו מתוסכלים ויצאו לבית הספר. בצהריים הם חוזרים והוא מחלק סוכריה אחת לכל אחד. הראיתי לכולם את ההפתעה. החבר שלי סיפר שהוא בכלל זורק את השיניים שלו לפח. הוא שולח אצבע לדחוף את הטופי הסמיך שנדבק לשן האחורית. אז הם מתפזרים וכל אחד תופס פינה. הראשון בלגו, הקטן על רצפה עם חיילים, השני יושב לשולחן ומוליך פסים ונקודות שמתחברים לכדי גמד מזוקן. מה זה, עת שאפשר למחוק? אני עובר לידו ומתפלא. אדיר, מאיפה יש לך את זה? קיבלתי מפיית השיניים, הוא מרים את הראש באגביות וחוזר אל הדף. לארוחת ערב נכין לחם עם גבינה, סלט וחביתות. בדרך למכולת אני עובר אצל תיבת הדואר. גם מבוגרים זקוקים לכרית להניח תחתיה את הלב. לרוב אלה חשבונות, דוחות והתראות, אבל מעת לעת מבליחה לה חבילה קטנה שהוזמנה לה אי פעם ונשכחה בבליל החיים. היא תמונה שם בין נתונים ודמויות מצוירות של חשמל. אני מביא אותה הביתה, מניח על השולחן ליד האוכל. רק אחרי שהם הולכים לישון אני מרשה לעצמי לפתוח. דברים שאנשים כתבו בשנים רחוקות נולדים מחדש בין כריכות. אני מדליק את האור ליד המיטה ושוקע. אני נשאב אל מקומות רחוקים שהדפים לוקחים אותי אליהם, אבל מצליח לחשוב רק על מקום אחד.
קרוב ואיום. לפנות בוקר התעוררתי בבעתה. נפלט מאור כלוא אל אפלה מוכרת. שלחתי ידיים נמרצות לכל כיוון. העפתי את השמיכה, הפכתי כריות. לידי היא התעוררה מבוהלת ועצרה אותי. החזיקה את הידיים, חיבקה ואמרה, שוב הגעת לשם. אני מהנהן. ומצאת שיניים. מהנהן. ומה הנחת מתחת לכרית? שוקולד וטופי ודובי קטן. חיבקה חזק ואני לחשתי שנוק. הן עדיין חטופות. לא יכולתי לנוע. היה חושך והעיניים ננעצו בו. מצאתי שיניים והשארתי ממתקים, אך לא יכולתי לעשות שום דבר אחר. היה חושך ולא יכולתי לעשות כלום. עצמתי עיניים וראיתי הכל. כן, אני מאוד אוהבת את הסיפור הזה. אני חושבת שמי שגדל בבית ילדים, כמוני, אני בת קיבוץ של השומר הצעיר-אלעד, אני לא יודעת אם אתה יודע, אפילו אוהב אותו עוד יותר. יש משהו בתיאור הזה של החמימות הביתית והמשפחתית עם הילדים ועם הדיבורים איתם, שנורא, כשאני מסתכלת עליו, אתה לא תאמין, כמו שאני מסתכלת על התמונות של המדונה והתינוק בזרועותיה. זה למדתי מהחברות שלי הגויות בחוץ לארץ, שמראות לי את האימהות הזאת, שיש לה אין סוף וריאציות. אבל כמובן שיש פה גם שכבה נוספת לסיפור. אולי תאיר לנו אותה בבקשה ממך. אה, טוב, קודם כל זה היה מאוד מרגש לשמוע אותך קוראת. זה ככה מאוד מיוחד לשמוע את הדברים שמסתבר שאני כתבתי וככה יוצאים מהפה שלך, ותודה על זה. אה, אז פשוט לנתח מנקודת מבטי את הסיפור. יש כאן, אני אגיד איזה שזירה, איזה קולאז' כזה של רגעים באמת אמיתיים וקטנים מתוך חיי היומיום שלנו. פה בסיפור זה שלושה, אבל יש לנו בבית חמישה קטנטנים. ובאמת המקום הזה של פיית השיניים, זה מין מרחב כזה קיים לא קיים, מאוד מאוד נוכח בבית, אבל כן, מאיפה הוא מגיע, כן? אנחנו מכירים מה שקורה מאחורי הווילון, ויש כאן איזה מין מרחב של קסם, שכולם בעצם יודעים מה מתחולל שם, אבל מאוד גם ככה נוצרים את הקסם שנוצר. ויש כאן גם את הנגיעה הזאת בין הרציונל לקסם, כן? בין הגילוי, הידיעה המוחלטת, לבין המקומות הנסתרים האלה שאנחנו מתעקשים לשמר אותם. אה, עכשיו, זה כמובן לא נגמר שם, זה לא נשאר שם. אה, אז החיבור האקטואלי באמת זה שהמיקום של ההתרחשות הזאת בתוך ימים נטולי קסם, כן? כלומר, הימים האלה שאנחנו לא יאומן, אבל כבר מעל לשנה בתוכם. הסיפור הזה התחיל להיכתב לפני שנה, קצת, כאילו קצת פחות משנה, אבל הוא לא מעכשיו ממש, אלא לצערנו והוא עדיין אקטואלי. זאת הטרגדיה שאנחנו כרגע בתוכה. ובאמת המפגש הזה בין הקסם, בין תום הילדות, בין הביתיות הזאת, ל... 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 להיעקרות הזאת, כן, לחטיפה, לילדות וילדים שנמצאים אי שם במחשכים, ובלי אבא, בלי אמא, או חלקם כן, ואין להם שום קסם שם, כן, האפלה המוחלטת הזאת.
ובעצם המספר, שזה כן, שזה אני, והוא בעצם נשלח בחלומו בתור פיית שיניים אה, של החטופות הקטנות, שזה בעצם לשם זה הולך. וזה כאילו התקופה הזאת שאני חושב, אני הרגשתי את זה ואני שמעתי את זה בעוד כיוונים שבהם ממש הימים האלה שהיינו ישנים בלילה, מתעוררים מסיוטים איומים, והמציאות לא הייתה טובה מזה, כן? כלומר, הסיוט היה הדבר הפחות גרוע. אני חושבת שהסיפור הזה עושה מימזיס מאוד יפה למציאות, במובן זה שה, שה, שהאנשים, שהוא פתאום גולש מתוך הסצנה המאוד ביתית ונעימה הזאת של הוויכוחים של הילדים על הממתקים ועל מה שאוכלים בארוחת ערב, כל מיני דברים כאלה, פתאום לאיזה מין סיוט, ואז מתברר שהסיוט הזה הוא בעצם אמת. נכון, ובעצם אני חושב שאני מנסה לעשות כאן, או הגיבור נקרא לזה, המספר, זה מין לעשות איזושהי טרנספורמציה של המצב הזה, או סובלימציה, כלומר איזשהו מקום לקחת את האימה המוחלטת ולנסות לגעת בה, להיכנס לתוכה, לנסות להשפיע עליה. וזה במקום הכי דמיוני והכי כאילו קסום ומופרך ולא רציונלי. אמ, אבל זה המין היד שנשלחת פנימה ומנסה לגעת, מנסה להיכנס ומנסה להוציא ומנסה להתקרב, וכמובן שהיא לא מצליחה, אבל זה המקום שהדמיון מאפשר את החיבור הזה. אתה יודע, המשפט שלדעתי נמצא בתשתית של היהדות הוא אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאום. כי אתה ראיתי, כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת ממני את בנך, את יחידך. זאת אומרת, בהצהרה הזאת בעצם אלוהים אומר לאברהם, תשמע חביבי, אני אין לה כוונות. לא צריך להקריב לי בשר ודם וכל מיני דברים כאלה. וזה היה חדשות מאוד מסעירות בעולם שבו חי המולך, כן? שהעבירו ילדים באש בגיא בן הינום כדי לרצות אותו. אבל כאן אנחנו כאילו בעצם חוזרים אחורה מהבחינה הזו. אמ, כן, אני לא חושב שאנחנו כאן המקריבים, אלא נכנסנו לאיזה מין, כן, קורבן ילדים שכזה, שמשמשים כאיזשהו קלף, כמשהו, כלומר, המקום הכי אנושי בטהרתו, כן, המקום באמת האדם כלומר, זה המקום שתמיד חוזרים אליו, נכון? כן, נורית זרחי אומרת הילדות היא אי שאנחנו תמיד חוזרים אליו, וכאילו זה המקום שמעצב אותנו, שמגדל אותנו, שאנחנו תמיד מסתכלים עליו בכזאת שמחה ותום, והוא נלקח, הוא נחטף, הוא נעקר, זה כאילו, זה מציאות שאי אפשר להכיל אותה, זה באמת השימוש הזה בתום הכי מוחלט. כן. אלעד, אני חושבת שגם המשתתפים שלנו רוצים לפנות אליך עכשיו. אם ראיסה בבקשה תפתח לנו את המיקרופונים, אז מי שרוצה לדבר איתך יוכל לעשות זאת. פתוח. בבקשה, בבקשה, חברים יקרים. גאולה, את רוצה להגיד משהו? כן, אני מאוד אהבתי את הסיפור, וגם חשבתי שגם האדם המבוגר זקוק לנחמה בתקופה הזאת, והוא מביא את זה אתה מביא את זה לידי ביטוי מאוד יפה בסיפור. תודה רבה. כן, תודה. כן, תודה, כן, זאת הערה תודה גאולה. שאני מצטרפת אליה בשמחה. כן. כן. מי עוד רוצה? שולה אומרת שהיא לא מצליחה לפתוח את המיקרופון. ראיסה, את יכולה לפתוח בבקשה לשולה את המיקרופון?
נפתח. בבקשה, שולה, תדברי. הזכרתי מאיפה אלעד מוכר לי. אני עשיתי איתך סדנת כתיבה בחלומות, אה, בסדנאות הבית, נכון? נכון, בתל ופתאום, אביב. פתאום, פתאום, אני מבינה מאיפה אתה מוכר לי. נכון, אז הנה, הם נכנסו גם לפה, את רואה? זה... נכנסים גם לפה, ואתה כותב על חלומות ובין החלומות, שאני לא שמעתי, אני כותב על חלומות. בדרך חלומות. בדרך ה... לא, כאילו דרך החלומות, אתה דרך החל... משתמש בהם. כן, נכון, כן, כן, זה... במקרה הזה פה הם מאוד ממש אה, מוטיבים משמעותיים בתוך הסיפור, כן. שוב, אני חושב אני אגיד שכתבתי במשך כמה שנים, אני עדיין קצת מעדכן שם וכותב בלוג בנושא חלומות בשם תנועת עיניים מהירה, שבחנתי בו חלומות מכיוונים ספרותיים, אמנותיים, פילוסופיים, ואני חושב שבאופן אה, באופן כלומר, אישי, בכתיבה שלי, ביצירה שלי, אני מחפש את הנקודות האלה של הקסם, של המעבר, אבל כלומר, שהוא לא כזה מנותק, שהוא בתוך המציאות, שהוא נפגש איתה. והחלומות מאוד מאפשרים את זה. אה, כן, זה כן. גם מה ש... אתה רוצה לכתוב לנו, אלעד, את הכתובת של הבלוג שלך? אולי גם אנחנו נקרא בו? כן, בשמחה רבה. כן. מישהו שואל האם אלעד דתי? אה, אז אני אספר, גם אבא שלי פה, יוחאי, מתבונן כאן איתנו. אה, שלום, אבא של אלעד. אז אני, כן, גדלתי בירושלים בבית לא דתי, אמרת שמוץ, אז כן, אז אבא של קיבוצניקים אה, וכזה, מהכיוון נגיד, אני אישית, הכיוון האנטי הירושלמי, והתגלגל הגורל, רצה ככה, והתחתנתי די צעיר עם דתל"שית, דתייה לשעבר. ו... ואיכשהו דברים התגלגלו וחזרנו בתשובה בסוף. אה? אז, אז כן, אז היום אני אדם דתי. מעניין, מעניין. מאיזה קיבוץ אבא שלך? דורות בנגב. דורות, כן. דורות, קיבוץ של השום. אה, כן, בדיוק, השום, הברזים, הגזר. דרום, בדרום, בדרום. זה לא קיבוץ השומר הצעיר, אבל דורות. כן, נכון, אבל כן. הכיוונים. אני רק רציתי להגיד שמה שהרגשתי חזק בספר, וזה מאוד ריגש אותי, את הקטע של החיבור. חיבור, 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 לא משנה חיבור לילדים, או חיבור בין הילדים, או חיבור בין כל העולמות. זה אחד הדברים שאני כן הרגשתי בסיפור הזה. אני רוצה להוסיף למה ששולה אומרת, ואולי לחדד את העניין הזה. אני מרגישה שאתה כותב נורא יפה אינטימיות. זה באמת אינטימיות משפחתית מאוד, זה מה שהתחלתי להגיד לך, שהתיאור המשפחתי הזה הוא היה נורא יפה בעיניי, הוא חימם את ליבי, כן. טוב, חברים, עוד מישהו רוצה להגיד משהו? כן, מיכל, אני באמת חיכיתי, בחיי שאני חיכיתי שתגידי משהו. בבקשה, דברי איתנו. אבל תפתחי את המיקרופון, כי אנחנו לא שומעים. אולי לא, זה חסום. לא, לא שומעים אותך. רגע, חכי, ראיסה תעזור, ראיסה תעזור. הנה, עכשיו. אוקיי. אז קודם כל תודה על הסיפור, מאוד יפה. אני רציתי לשאול משהו שלא קשור, זה רק לקריאה שלך. יש סיבה שאת לא אומרת פייה? כאילו, הייתם ילדים, ככה דיברו על פייה? מיכל, את שאלת אותי? כן. אז תשאלי אותי עוד פעם, סליחה, אני לא שמעתי. אני לא יודעת, זה רק אני שמתי לב, את לא קראת פייה, כמו פיה, שאני... כן, יש כן. סיבה? פיה? במקום פיה אמרתי? פיה? כן, כמה פעמים, לא פעם אחת. שאמרתי פיה. כן, את ככה למה דיברת אמרתי את זה? כשהייתם למה ילדים. אמרתי פיה? אז זה לא נכון להגיד פיה?
לא, חשבתי אולי כשהייתם ילדים, ככה דיברתם על פיות, אולי. לא יודעת, אנחנו לא דיברנו על פיות בכלל. אני לא זוכרת. את יודעת מתי אני הייתי ילדה? בערך מתי שאני הייתי ילדה, כן. אני לא יודעת, אני לא שמתי לב לזה בכלל, ואני יכולה באמת לבדוק איך צריך להגיד. פיה או פיה? את אומרת פיה, מיכל? אני אומרת פיה, תשאלי רגע את האנשים, או בוא נשאל אותם, מי רגיל להגיד פיה, ומי זה היה לו מוזר, הפיה. עזבי, אני לא, תקשיבי, מיכל, אני יכולה לבדוק את זה באקדמיה, אני ממש לא בעד משאלים. זה לא חשוב. הרוב ממש לא קובע בענייני לשון, וגם לא בענייני מתמטיקה. לא, לפי רוב, את יודעת, גוש פלדה צריך להגיע לקרקע יותר מהר מאשר נוצה, כשזורקים אותם מאותו גובה. זה לא, לי זה היה נשמע, כאילו את אומרת את זה כמו כאילו שיקראו לך כשהייתי ילדה, ככה זה היה נשמע לי, כאילו ככה... תשמעי, מי שלימדה אותי לקרוא ולכתוב זאת אמא שלי, וחלק שנולדה בתל אביב ויודעת הרבה עברית, וגם מהשפה החזקה של אבא שלי הייתה עברית ללא ספק. אז כן, אני יודעת, אני מעריכה שלמדתי להגיד את זה מהם, אבל לא בטוחה. כן. פיה, שולה אומרת שפיה כמו שאני אומרת, נשמע כמו שוודית, אבל אני לא חושבת שאני הייתי מספיק שנים, אני לא יודעת שוודית למען האמת, אני יודעת מעט מאוד שוודית, ואני יודעת לפעמים לעשות קצת קולות שוודים, אבל אין לי מבטא שוודי. טוב, אנחנו ניפרד מאלעד, וניפרד מראיסה, וניפרד מכם. תודה רבה אלעד, תודה רבה ראיסה, תודה רבה חברים. תודה רגע, רבה. ביום שלישי ב-11 מתארחת אצלנו